La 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 la. זהו שיר חדש על חג הנוביגוד, בוא נסביר כיצד אותו נהוג לחגוג. נוביגוד אהוב מאוד כאן, נוביגוד זה לא רק וודקה כפי שמקובל לרוב לחשוב. נוביגוד חוגגים עם שולחן דליקטסים, סלטים נקניקים ומבחר של מיונזים. מזמינים יד מרוז עם נכדתו הנהדרת, ושומעים ברכת נשיא לרוב של מדינה אחרת. ואוכלים גם סילוטקה, חלדץ ואוליביה. נוביגוד זה לא רק וודקה. מי אמר בנוביגוד כולם שותים? נוביגוד זה חג של אחלה של סרטים. אז תדליק טבעי כפרה, כי מתחיל שם סלוח עם פרה, ואחר כך גלקין המקסים. נוביגוד רבותיי, זו צריכת תרבות לשובע. זה סרטים של גיידאי ושירים של פוגצ'ובה. נוביגוד מתקרב, אז נסגו משקה בסטופקה, כל אחד מה שאוהב, כי נוביגוד זה לא רק וודקה. נוביגוד מתקרב, סנובים גודם, סנובים שסטים, סנובים גודם, סנובים שסטים. נוביגוד זה לא רק וודקה, אבל גם וודקה. שנה טובה מחורטיצה.